רוצה לדבר איתכם היום על מומנטום. The Oren Barkon Show. אז מה זה בעצם מומנטום? מומנטום זה שיש לנו איזושהי אנרגיה, איזשהו סימן שמראה לנו שהנה אנחנו יכולים לעשות את זה, הנה אנחנו יכולים להמשיך, הנה זה מניע, הנה זה קורה. לי היה פיאט 127 שאני הייתי צעיר בתור, רק שהוצאתי רישיון, בזמני היה מכוניות עם גיר רגיל, ומתי שבעצם לא היה לנו פתאום מצבר לאוטו, היינו צריכים לדחוף את האוטו, להכניס להילוך שני ולהדליק, היום זה כמעט לא קיים ברכבים האוטומטיים, אבל מה שקורה זה שאם היית נמצא לבד או עם חבר, היית צריך פשוט להוריד את החלון, לתפוס את החלון המשולש ובעצם לדחוף את האוטו, לנסות בכוח. ומה שקורה, רק שהאוטו היה תופס תאוצה, היית יכול לפתוח את הדלת, לקפוץ בפנים, להכניס לשני ולהדליק. זה מומנטום. ואותו דבר שקורה לכם, שאתם רוצים לצאת לאימון כושר, אתם רוצים לצאת לאימון כושר, אתם מרגישים טיפה, יש לכם חשק, שימו נעליים, תצאו, תפסו את המומנטום, יש לכם איזשהו רעיון של פעילות עסקית, משהו לעשות. באותו רגע שזה קופץ, אם אתם מרגישים את האנרגיה, את הכוח, קומו ותעשו את זה, אל תדחו, הדחיינות היא לא פה מסייעת לאף אחד מאיתנו. אז שוב, לנצל את המומנטום, אותו דבר זה מומנטום שלילי, אם ממש אין לנו כוח לשום דבר, אז לא כדאי לעשות את זה, גם לא ללכת להתאמן, אם ממש לא בא לנו להתאמן, הכי לא בא לנו ללכת להתאמן, הרבה פעמים אנחנו לא נקבל את הדופמין של זה, כי אין לנו את המומנטום, וזה גם משפיע על המוח, זה אפשר ללמוד על זה עוד בסרטונים שלי על הדופמין, אבל באופן כללי, מתי שאתם מרגישים מומנטום, תקפצו על המומנטום, תעשו את זה, אתם מרגישים שיש לכם את החשק, את התחושה, את ההנאה הזאת שגורמת לכם להרגיש שאתם רוצים לעשות את זה, תעשו את זה, ומפה זה יפרוץ קדימה. אז שיהיה אחלה יום. אני הייתי אורן ברקן, ואני אשמח אם תעקבו אחריי בערוץ היוטיוב שלי, באינסטגרם, פייסבוק או טיק טוק, ברקן נקודה אורן. יש עוד הרבה סרטונים על כושר, מיינדסט, אורח חיים בריא, ואני אשמח לסייע לכם. אני פה לכל שאלה ועזרה. שיהיה המשך יום טוב.